של אומנות. בואי ניסע לאום אל פחם, אולי נחזור, אולי נמות. איפה בכלל זה אום אל פחם? נכון שזה במשולש. בואי ניסע לאום אל פחם, ניכנס ללא חשש. מהו זה המשולש? משולש של אהבה. למה יש כאן משולש? כמו תמרור בלי עזרה. בואי ניסע לאום אל פחם, בואי וניסע לאום אל פחם. פחם, נעשה שם כיף חיים. בואי ניסע לאום אל פחם, נראה פסלים וציורים. איפה בכלל זה אום אל פחם? נכון שזה במשולש. בואי ניסע לאום אל פחם, ניכנס ללא חשש. זה המשולש, משולש של אהבה. למה יש כאן משולש כמו תמרור של עזרה? בואי ניסע, ניסע לאום אל פחם. בואי וניסע עכשיו לאום אל פחם. ניכנס ללא חשש.